אני רוצה לספר לכם על פרויקט שהוא לכאורה לא קשור לנושא הכנס, למגדר, לנשים, אבל אני כן אקשור אותו בסוף, אם תרשו לי. אני אספר לכם על הפרויקט הזה, גם כי הוא היה אחד הפרויקטים הגדולים, יש לעמותת ויקימדיה ישראל שני פרויקטים עיקריים, אחד מהם זה הכנס האקדמי הזה שנעשה כל שנה, והשני זה הפרויקט הזה, שעשינו אותו השנה פעם ראשונה. כמה מילים עליו, כי הוא מראה איך ויקיפדיה היא לא רק אנציקלופדיה, אלא באמת יכולה לשנות משהו לציבור הישראלי, ומכאן אחר כך אפשר לגזור למה חשוב שיותר חלקים מהציבור שלא משתתפים בו, באמת ישתתפו בו. אז קודם כל, אנחנו רואים פה תמונות שהיו בפרויקט שנה קודם, פרויקט בינלאומי, תמונות מרהיבות של אתרי מורשת ברחבי העולם. ראינו את התחרות הזאת והחלטנו שלמה לא נשתתף גם אנחנו בישראל. אלה המדינות שהשתתפו בפרויקט שנה שעברה, 35 מדינות, והכנו כזה ברושור נחמד, אמרנו יהיה פרסים, כך וכך שקלים. בואו תצלמו, יהיו פרסים. כבר אני אנסה לקשור את זה, דיברנו על איך הדיסקורס בוויקיפדיה יכול להקשות. פה לא מדובר על דיסקורס, צריך להיכנס לפלאפון, לצלם ולשלוח, כדי להשתתף בתחרות. זאת אומרת, אין פה למעשה חסמים, אולי חוץ מהחסם התקשורת, אבל כל מי שמשתמש בטלפון חכם, יכול להשתמש בתחרות. אני לא אגיד שיש לי ספוילר, אני לא יודע כמה אנשים השתתפו בתחרות בסופו של דבר. אני כן יודע כמה אנשים עבדו כדי לגרום לתחרות הזו להתקיים, וזה תכף אני אראה, שזה גם אומר משהו על השתתפות נשים, ואיך לא צריכים להיות חסמים להשתתפות נשים בפרויקטים מהסוג הזה. ב-2011 השתתפו 18 מדינות, צולמו 172 אלף תמונות, זה היה סי גינס. ספוילר, שנה אחרי זה השתתפו 35 מדינות, צולמו, המספר לא מדויק, 367 אלף תמונות, כמובן שזה סי גינס. השנה מתכננות 45 מדינות להשתתף בתחרות. אז אני מניח שזה שוב יסי גיניס. מטרות הפרויקט, אנחנו חברנו למועצה לשימור אתרים, כי אמרנו שיש לנו מטרות דומות. קודם כל, להעלות מודעות לאתרי מורשת. רוב האנשים לא יודעים מה זה בכלל. המטרה של ויקימדיה ישראל זה ידע חופשי, יותר תמונות חופשיות באינטרנט, יותר ערכים בוויקיפדיה, לא רק בעברית, בעוד שפות. ולהעלות תמונות. לא היו תמונות של רוב האתרי מורשת, תמונות חופשיות ברשת, או תמונות בכלל. לרוב האתרים לא היו תמונות. ותכף תדעו למה. היו לנו הרבה קשיים, שאני לא מרשה לי להשתמש במילה קשיים, היו לנו הרבה אתגרים. קודם כל, לא הייתה רשימת אתרים, לא הייתה במדינת ישראל רשימת אתרי מורשת. השבוע קיבלתי אימייל מוויקיפדים בירדן שרוצים לעשות את התחרות, גם להם אין רשימת אתרי מורשת. בישקה סיפרה לי שיש אותה בעיה בהודו, גם להם אין רשימה. אנחנו לא אנגליה שיש רשימה של 10,000 אתרים שהם אתרי מורשת לאומיים. קיבלנו את הרשימה הזאת מירושלים, לאלה שמצליחים לפענח את הדבר הזה, פרס בסוף היום. זה פקס משנת 1980. תמר הירדני שהייתה פה קודם וכבר הזכרנו אותה, הייתה זאת שהוטל עליה לפענח את החידה הזאת. אני כבר אגיד לכם שגם שפענחנו את החידה, גילינו שאין כל קשר בין שמות האתרים למיקום שלהם ולאיפה שהם אמורים להיות. כל קשר בין עמודה א', ב' וג' פה מקרי בהחלט. אחרי שלושה חודשי עבודה מואמצים של 8 מתנדבים, ופה צריך להגיד בעצם אולי 8 מתנדבות, כי יותר ממחצית היו נשים, 8 מתנדבות, כי מחצית היו נשים, שהשקיעו למעלה מ-200 שעות עבודה, וזה מתכתב עם הזמן הפנוי. יצרה רשימה של 600 אתרים ברחבי המדינה, הרשימה אושרה על ידי המועצה לשימור אתרים, וזאת היום הרשימה הרשמית. זה כבר הזדמנות להודות ליעל ולדגלס, שהם פה, והשתתפו בפאנל הראשון, שהן אלה, הן מבין המתנדבות שעבו על הרשימה. וגם אם כבר תמר הירדני והילה שהודיתי להם קודם, שהזכרתי אותם קודם, שגם הם השתתפו. קיבלנו את הרשימה, הראיתי לכם את הפקס, לא היו לנו מיקומים. איך אפשר לשלוח אנשים לצלם משהו שאתה לא יכול, שאתה לא יודע לאן לשלוח? זה שיש לך מקום מסוים, אתה אפילו לא יודע אם הוא בגליל או בנגב, וקרה לנו כמה פעמים שעלינו שמן של מקום שהיינו בטוחים שזה בגליל והתברר שזה בנגב. כך נראתה רשימת האתרים של מחוז דרום, בריכת המים של יד מרדכי, רמז, זה לא ביד מרדכי. וכולי, מגדלי המים בבארות יצחק, הם לא בבארות יצחק. ויש לך גשרי רכבות שהם איפשהו במדבר מעל נחל צאלים. צריך לשבת עם הפת לוויין, לעבור על כל הנחל כדי למצוא את גשר הרכבת הטורקי.
הסיבות דרך אגב זה בגלל שיישובים במלחמת העצמאות, יישובים שנוסדו לפני מלחמת העצמאות, עברו אחרי מלחמת העצמאות הרבה פעמים. לדוגמה בארות יצחק. וכולי, כמעט כל האתרים שאתם רואים פה הם לא ביישוב ששם היישוב מתייחס אליהם. אז מישהו היה צריך למצוא את זה, לתת קורדינטות ולשלוח אנשים כדי להגיע לתוצר הזה. מפה של כל האתרים בארץ. דרך אגב, העיגול הלבן שאתם רואים פה במפה, זה אתר שלא רק שאין לו תמונה, זה אתר שאין לו בכלל תמונה בגוגל. לא מצאנו תמונות של האתרים האלה. והתחרות הייתה פעם ראשונה שאנשים למעשה יכלו להעלות תמונות של האתרים האלה לשימוש הציבור. רק שמות יש, אין מיקומים, צריך מידע על האתר, אנשים צריכים לדעת מה הם הולכים לצלם. ואותם מתנדבים ובעיקר מתנדבות ישבו ונתנו מידע לכל אתר ואתר. כמובן שלא היה מודעות ציבורית לציבור, כי הציבור שלא יודע מה הוא אמור לצלם לא יעשה את זה. פתחנו עמדת מידע בכל מיני אתרים, באנו לכנס הצילום של ישראל, בית הספר גליצר אפשר לנו, ואז, רגע אני אראה לכם איך זה נראה, ואתם רואים מי נמצאות בתמונה, דיברו מתנדבות שלנו עם 600 צלמים חובבנים ושכנעו אותם להשתתף בתחרות. גם מקצוענים ובעיקר חובבנים, וכך הגענו לקהל יעד שהמטרה היא תמונות חופשיות, תמונות לוויקיפדיה, ואולי גם כותבים. ושוב, בדבר הזה אין פה בעיות של זמן חופשי או חסמים, זה פרויקט שמראה לכם שוויקיפדיה זה לא רק האנציקלופדיה, זה משהו מעבר לזה, ויש לנו המון פרויקטים דומים ששני הזכרה, שבהם יש מקום לנשים שגם בהתקיים כל החסמים שדיברנו עליהם, אפשר לעקוף אותם. ופעילות מול ארכיון של מוזיאון, אין ריבים עם ויקיפדים אחרים, אין כוחנות בדיסקורס. וכמובן, אני פותח סוגריים, כולם מתנדבים לבוא לסייע לנו בפרויקט הזה. בין היתר, כדי לעורר מודעות ציבורית, עשינו 20 סיורים פתוחים לציבור הרחב, 800 איש טיילו בארץ, מודרכים על ידי מתנדבים, אבל בעיקר על ידי מדריכות מתנדבות של המועצה לשימור אתרים, שנתנו לנו מזמנם והדריכו קבוצות. המעניין הוא, לא, המועצה לשימור אתרים, רוב המשתתפות בטיולים, וזה ספוילר, בשפה העברית זה כמובן קשה להגיד את זה, היו כמובן משתתפות. ורגע, זה דוגמה, רשימת הסיורים שעשינו. גם השנה, בחודש תשרי, במהלך סוכות, אנחנו מתכננים 20 סיורים באתרים אחרים. וכמובן, כולכם מוזמנים להירשם בלא תשלום, לבוא ולצלם. אני מראה לכם קצת תמונות מהמפגשים האלה. רוב נשי באו וצילמו. במפגשים, אני לא יודע בתחרות, לא בדקתי, אבל במפגשים היה רוב נשי. תוצרים, תשאלו אותנו מה, אם זה היה שווה. אז בבאנר שלנו צפו כל אזרחי מדינת ישראל עם גישה לאינטרנט. אנחנו רואים לפי unique IPs, אנשים שונים צפו בבאנר שלנו. 100,000 איש נכנסו לאתר שלנו. 800 הגיעו, נרשמו לסיורים, 400 השתתפו. המון כתבות רדיו, עיתונות, זה עורר הרבה עניין ציבורי. תוצרים מבחינת ויקיפדיה, 6,000 תמונות חדשות, באיכות מדהימה. אני רק עומד שאני עומד בזמנים. 600 אתרים, לא היה קודם רשימה, היום יש רשימה בוויקיפדיה. אתם מחפשים אתרי מורשת בישראל, בגוגל, אתם מגיעים לדף הזה בוויקיפדיה, רשימת אתרי המורשת, שלכל אתר יש שם, תיאור קצר, מיקום ותמונה. זה לא היה קודם. עכשיו הציבור הישראלי יודע על 600 אתרי המורשת. דרך אגב, המועצה לשיעור אתרים מעריכה, לא יודעת. מעריכה שיש 30,000 בניינים שעומדים בקטגוריה של אמנת בורה, זאת אומרת, צריכים להיות אתרי מורשת, ונפתח סוגריים ואגיד שזה מבנים שנבנו אחרי 1700, לא מוגנים על ידי חוק העתיקות, ומחר בבוקר אנחנו יכולים לגלות שהם נהרסו. דבר דרך אגב שקרה במהלך ההכנות לתחרות, אחד המבנים שהכנסנו ואושר נהרס עד שהתחרות התחילה, על ידי יזמים נלהבים. לא. אז אלה מבנים שהם ברובם לא מוגנים, ולכן חשוב לתעד אותם, ואולי להגביר מודעות ציבורית, לשמר את המורשת של כולנו. התחרות, התמונות הזוכות, חלק מהיופי, נשלחו לתחרות הבינלאומית, סיגינס, זוכרים? 367,000 תמונות. לא זכינו במקום הראשון, גם לא בשני ובשלישי. אבל קודם כל, הנוכחות שלנו הייתה שם. ודבר שני, אני רוצה להראות לכם ברשותכם את 10 התמונות הזוכות, שרק תראו איזה ארץ נהדרת יש לנו. קצת, זה המקום הראשון אצלנו. מקום שני, מקום שלישי, מקום רביעי, צלמת דרך אגב. חלק מהאנשים פה אני דרך אגב לא יודע אם זה גברים או נשים, כי הם משתמשים בשמות משתמש.
אני מתקדם. זה דווקא גבר, מקום שביעי אצלנו, הגיע למקום 26 בעולם מתוך 367 אלף תמונות. וזה הגיע למקום 32 או 36 בעולם, שוב. המעניין דרך אגב זה 3 מתוך 10 התמונות הן מחיפה, 3 מירושלים, 2 מתל אביב ועוד 2 ממקומות אחרים בארץ. הצגנו את התמונות בתערוכה, בדיזינגוף סנטר, וגם השנה תהיה תערוכה, וגם השנה נציג, וגם השנה נהיה תחרות, ואני תמיד מסיים את המצגות שלי, שאני מציג גם בארץ וגם בעולם, ובזה אני רוצה לסיים את הכנס, נכון? שאני אין לך עוד... אני רוצה לסיים את הכנס באמרה של אישה, שאמרה משהו נורא חכם, ואני חושב שכל המיזמים של ויקיפדיה, וכל הפרויקטים של ויקימדיה ישראל, הם... רוח המשפט הזה שורה על כולם, שאם אנחנו לא מנסים, זה אף פעם לא יקרה. Nothing has ever been achieved by the person who says this cannot be done. אז אני מודה לכם שבאתם, עכשיו יש לנו הפסקת קפה, הכנס יסתיים, ומי שרוצה להישאר וללמוד איך הולכים בויקיפדיה, יעל שלנו תיתן הרצאה, הדרכה של שעה וחצי שתסביר כאן, בחדר הזה, איך הולכים בויקיפדיה בשעה 4:25. אז אני מזמין אתכם לשתות קפה ותודה רבה שבאתם.